אנחנו צריכים היום לסיים את ההגדה של רב כהנא ורבי יוחנן. אחר שעבר די הרבה זמן, אז אני אחזור לנקודות המרכזיות של הפעם הקודמת. אמרנו שההגדה מחולקת לשלושה חלקים או שלוש מערכות. קופיות זין. קופיות זין עמוד א' למטה, ממשיך לקופיות זין עמוד ב'. ההגדה הזאת מחולקת, אמרנו, לשלוש מערכות. המערכה הראשונה מתרחשת בבבל, שם רב כהנא מקנה את קנאתו של קנאתה של ההלכה והורג את אותו איש, שמת לקוי מיני. כמו שאמרנו, יש תמימות דעים בראשונים שאדם שעומד למסור, זמם למסור ועדיין לא מסר והתרו בו, נהרג מיד. הרמב״ם אומר על זה, מצווה רבה וכל הרגו זכה. אף על פי כן, מהגדה הזאת משמע, שזה המקור של הרמב״ם בשאר הראשונים, אבל על כל פנים משמע שיש איזושהי קפידה על רב כהנא, שהרי בדיוק אחרי זה נתחלפה המלכות בבבל, במקום שלטון יווני, מעלו שלטון הפרסים, דיברנו על המשמעויות האלה בעבר, ומכל מקום נאלץ כהנא לברוח, או כלשונו של רב, עד העידנה ויבנאי דלה קבדי השפיכו דמים, אשת דיקה פרסאי דלה קבדי השפיכו דמים, קומסק לארד ישראל, וקבל הלך דלו תיק של רבי יוחנן 7 שנים. זאת אומרת, באיזשהו מקום יש פה בחינה של גלות, אלא שקצת קשה לומר שאדם גלה לארץ ישראל מבבל. על כל פנים, רב כהנא נאלץ לברוח, ורב אומר לו, שבסיטואציה הזאת, כיוון שאתה צריך לעלות לארץ ישראל, אתה צריך לקבל עליך שלא להקשות לרבי יוחנן 7 שנים. דיברנו על המשמעויות הללו, הדבר הזה הוא בעצם גזירת מוות תודעתית למי שכל כוחו הוא בדיבור, כל כוחו הוא בקושייה, כמו שאנחנו רואים להלן, שאחד המוטיבים המרכזיים של רב כהנא הוא יכולת להקשות, ומעתה הוא נאלץ לקבל עליו 7 שנים שלא להקשות. הדבר הזה הוא נורא והיום מבחינתו. והחלק השני של הסיפור מתאר את ההתמודדות שלו עם ההוראה הזאת של רב, שהיא בעצם דרישה ממנו לקבל על עצמו כאשר הכל מכוון לטובתו. ראינו שמה שטרף את הקלפים זה מה שנתגלה בבית מדרשו של ריש לקיש בשיעור, כאשר ריש לקיש נוכח לדעת שהארי עלה מבבל, והוא אומר את זה לרבי יוחנן. וכאשר מגיע היום המחר, כאשר הם צריכים להציע את השמועה, ופה אני צריך לעמוד על דיוקים. אז קודם כל, במאמר מוסגר כבר דיברנו על זה כמה פעמים, הנוסח שעל פי, ואני מתאר את ההגדה הזאת, הוא על פי נוסח כתבי היד, לא לפי מה שמופיע בפניכם בדפוסים. ובמאמר ארוך ברר פרופסור פרידמן את עדיפותו של הנוסח הזה על שאר כתבי היד, לכן מי שיקרא את המאמר הזה די משכנע. לכן אנחנו נלך על פי הנוסח הזה כפי שאני אקרא לפניכם, ואתם תתקנו בהתאם את העניין. עכשיו נחזור לעניין. מה שקורה זה שיש איזושהי ציפייה שהארי שעלה מבבל יגלה את כוחו בבית המדרש, כאשר הציפייה הזאת מאומתת עם מה שרב כהנא עצמו קיבל עליו, כאשר הוא עלה לאותו בית מדרש, לא להקשות. המתח הפנימי הזה הוא מה שמהווה את הלב של המערכה השנייה. כמו שאמרנו קודם, אלמלא שרב כהנא היה מגלה את כוחו בבית המדרש של ריש לקיש, אז הדבר הזה יכול היה להישמר בטוב. אבל בעקבות מה שריש לקיש נוכח לדעת על הארי הזה שעלה מבבל, שהקונוטציה של המשפט הזה היא הפסוק בירמיהו, עלה אריה מסובכו, כן, משחית גויים נשא ממקומו, במילים אחרות, מגיע הארי מבבל לשנות או להחליף את ההגמוניה הבית מדרשית ארץ ישראל. יש הדבר הזה הוא די ברור בקונוטציה הזו. ורבי יוחנן עצמו מבין את הדבר הזה, מני שהרי הוא אומר, הארי נעשה שועל. כן, לא צריך הרבה דמיון כדי לזכור את דברי החכמים בפרקי אבות לעולם, מאדם ראש לשועלים ולא זנב לאריות, או לפי גרסאות אחרות, זנב לאריות ולא ראש לשועלים, תלוי איפה אתה יושב בשורה. אבל כאשר הארי עלה מבבל, הארי הוא המלך פה, והשועל הוא זה שניסה
ולא הצליח, אלא הוא במצב הרבה יותר נחות. מכל מקום, מושיבים את רב כהנה בשורה הראשונה, בין העריות או בין התלמידים המובחרים, והוא שותק על פי הצו הפנימי, או על פי מה שהוא קיבל על עצמו. וריש לקיש אומר לרבי יוחנן, הרי שאמרת נעשה שועל. בנקודה הזאת, זו נקודת השבר של רב כהנה. זאת אומרת, אחרי שהוא שותק, מעבירים אותו אחורה לשורה האחרונה. ודיברנו בשיעור שעבר על המשמעות של מעבירים אותו קדימה אחורה, מי הם הפועלים פה בבית המדרש, ופה דומה שנכונים מדוקדקים דברי המהר"ל, שתיאר את הדבר הזה יותר מההיבט של מה שנחשב מאשר מההיבט הריאלי, לא שהיו שם אנשים שאמרו לו לך אחורה, לך קדימה וכיוצא בדברים האלה, אלא זה בתודעת האדם ובתודעת התופסים אותו. זאת אומרת, איך שהם רואים אדם שיושב בשורה הראשונה ונוהג כמי שיושב בשורה השביעית, גם הוא היה בעיניו ככזה. כיוצא בדבר הזה הוא היה בעיניו כרבי יוחנן, לכן הערתו של רבי יוחנן לריש לקיש, בין אם הוא באמת ישב בשורה השביעית, או שנהג מנהג היושבים בשורה השביעית, אחד הוא, ולכן כאשר רבי יוחנן אומר לריש לקיש, שהרי הזה נעשה שואל, זה נקודת שבירה אצל רב כהנא. הוא אומר, אני קיבלתי עליי עכשיו את כל הביזיונות שהייתי צריך לקבל כדי לשתוק 7 שנים, הכל מתמצא במשפט הזה, הארי נעשה שועל. יושב בשורה הראשונה בעצם שורה שביעית, 7 השורות הללו שנאלצתי לשתוק בהן, 7 השמועות שהובילו אותי לצד האחורי של בית המדרש, שסתמו את המעיין הנובע, שהוא איננו יכול לכלוא את רוחו, הם תמורת אותם 7 שנים. ואז מתחיל החלק השני של המערכה השנייה, שהוא ארוך כחלק הראשון של המערכה השנייה. החלק השני הזה נפתח, או סופו של החלק הראשון, רב כהנא יוצא מבית המדרש. בלשון הגמורה, נפק לברה, יצא החוצה. שבה יצא? היציאה החוצה מביאה כניסה מחודשת. נכנס רב כהנה לבית המדרש, כאשר בעיני בית המדרש הוא איש השורה השביעית, שתלו בו תקוות גדולות, אבל הוא יחזב. בעיני עצמו איש שקיבל עליו ביזיונות של 7 שנים ב7 קושיות. עכשיו הוא נכנס לבית המדרש, ופה מתחילה המערכה מחדש. שלום, באתי. בלא מוגבלויות, בלא שום מחויבויות, אני נקי. כל מה שהייתי צריך לקבל עליי, קיבלתי, נוקייתי. עכשיו פה אני חוזר למערכה הראשונה, שעליה התייחסתי בפעם שעברה, ואמרתי שאומנם רב כהנה נהג על פי הדין, כמו שהביאו בפוסקים, שעוד יתרו בו, הוא חזר ואמר, אף על פי כן החציף פנים אותו האיש, ולכן רב כהנה הרג אותו, אבל כל פנים היה פה איזה מימד של מורה הלכה בפני רבו. או מימד שרב כהנה ראה את הדברים הללו, וכינה, ולא נתן לרב להגיב, אלא הוא החליט לקחת את ליישם את ההלכה, קריינה דיגרתא, איו אליה ופרוונקה לא נתקיים פה, כי אף אחד לא אמר לו לקום ולעשות את זה, שם הרב היה עושה את זה, או שם הרב היה מטפל בו באופנים אחרים, מאחר שממילא הוא בא לפני רב כדי לשאול את מה שהוא בא לשאול. רב כהנה שהיה זריז בהקשר הזה שלפי הרמב״ם כל הקודם להורגו זכה, פה קשה להגיד שהוא זכה במה שהראה, אם כי אולי בסוף הסיפור יהיה אפשר לראות שכל הקונסטלציה הזאת יוצרת איזושהי זכייה, דבר שאני לא ברור לי אטומו, אבל מכל מקום, לפי האופן שבו נראים הדברים, החלק הזה או החלק השלישי של הסיפור, שהוא סופו של רב כהנה, כמו שנראה בסוף החלק הזה, הוא בעצם באיזשהו סוג של עונש. עכשיו, אין באחרונים, בפוסקים, דנו בשאלה של האם מותר להרוג את המוסר באופן הזה או לא. דעת המהר"ל היא שהואיל והריף השמיט את הסוגיה הזאת, השמיט את הסיפור הזה, לא הייתה דעתו נוחה מזה, השח חלק עליו, אבל גם אליבא דמהר"ל שטען שלכתחילה אין לפעול באופן הזה, גם הוא מודה שעל כל פנים לדעת רב ורב כהנה הדבר הזה ראוי, אלא שהריף השמיט מפני סוגיות אחרות. אבל מבחינת התמטיקה בתוך הסיפור,
אין עוררין לדעת המהרש"ל על דפוס ההתנהגות של רב כהנא. אם כי, כמו שאמרנו, הסיפור מורה על איזשהו סוג של ביקורת, ודומה שרב עצמו, הוא מבקר את רב כהנא ואומר, אל תנהג פה כמו, אל תנהג בארץ ישראל כמו שאתה נהגת פה. עד כאן מגיעה הביקורת, לכאורה, דברי רב כהנא, שהתיקון שלו הוא היה על ידי זה שהפך הארי להיות שואל, וכדי לחזור להיות הארי, זה היה נקודת הכפרה שלו מנקודת ראותו שלו. לא כפי שהסיפור יראה באמת, שרב אשר צפה את כל הדברים הללו ידע מה יהיה. אומרת הגמרא, קם עקר אי אמר נהד אמר ברישה. הוא נכנס חזרה לבית המדרש, נעמד על רגליו. כולם יושבים. העמידה על הרגליים היא, שלום באתי, בוא נחזור מההתחלה. השלב הראשון, בוא נחזור מההתחלה, זה שתיווכחו שאני ארי, לא שואל. עכשיו, לא שיש לו עניין בכבודו העצמי, וכמו שאמרנו, אנחנו כשלומדים את דברי החכמים, אנחנו צריכים להבין שהם אנשים גדולים. אין ספק שגם חז"ל ביקרו את עצמם, אין ספק שחז"ל גם ידעו לעמוד על נקודות אלו ואחרות שזוקקות תיקון, וגם בסיפורי החכמים, זה לא סיפורי הלל לקדושתם העצמית וכיוצא בדברים האלה, הם גם יודעים לעמוד על דקויות מוסריות ועל אופנים אלו ואחרים, אבל הגדלות של החכמים, שכשהם טועים, הם מתקנים. כמו שאומרת הגמרא בברכות, בדף יוטט, אם ראית תלמיד חכם שחטא בלילה, אל תערר אחריו ביום, שמא עשה תשובה. שואלת הגמרא, שמא סלקא דאיתך? ודאי עשה תשובה. השמא והוודאי, למה הגמרא לא הייתה יכולה להגיע את הימנים מלכתחילה? מפני שאדם שופט את חברו, או שופט את התלמיד חכם באופן שבו הוא רואה את עצמו. אני אולי עשיתי תשובה, יכול להיות שהוא עשה תשובה. טוב, נלמד עליו זכות בגלל חזקת העבר. אומרת הגמרא לו, אם הוא תלמיד חכם, ודאי עשה תשובה. הגדלות של האדם היא לא שהוא לא חוטא. הגדלות של האדם שאם הוא חוטא, הוא עושה תשובה. מפני שאין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. במובן הזה אנחנו צריכים לראות ולקרוא את הקטע הבא בהגדה, לראות את הגדלות האמיתית של החכמים. אין אדם שלם. וגם אם אנחנו רואים בו אדם שלם, החכמים עצמם ידעו למצוא את נקודות החיסרון שאותם הוא הולך ומתקן, שזה הגדלות האמיתית. עכשיו נראה איך זה בא לידי ביטוי. אומרת הגמרא, הוא חזר, אמר את השמועה, עכשיו פה צריך לשים לב לעוד דיוק, בנוסח הזה כתוב, אמור שמעת אקשה. עוד ובדרכם, אמור שמעת אקשי. אמור שמעת, מי אמר? לא כתוב שרבי יוחנן אמר את השמועה. השמועה אמור, דיינו השמועה נאמרה, כמו שלא מתואר מי הם הפועלים פה שמזיזים אותם קדימה, אחורה, מורידים קריות, מוסיפים קריות, או לא מוסיפים קריות, מורידים קריות, מרימים את עיני, את גביני עיניו של רבי יוחנן. הכל נאמר באיזשהו מקום אלום. הפועלים פה אלומים. אמור שמעת, פירושו של דבר, השמועה אמורה בבית המדרש. אין מישהו שלוקח בעלות על השמועה. אמנם רבי יוחנן הוא ראש הישיבה, ובתור שכזה זאת שמועת ישיבתו של רבי יוחנן, אבל כל זה כאשר השמועה הזאת עוברת מארץ ישראל לבבל, או כאשר היא יוצאת מבית המדרש, אבל בשעה שהדיון הוא דיון של בית המדרש, אמור שמעת, השמועה היא שמועת בית המדרש. אמר רב כהנא טוב רבי ישי, מה הייתה השמועה? מה עלה מכל הפלפול? אמרו לו, זאת השמועה, אקשה. הקשה קושייה, הקושייה מערערת את תקפותה של השמועה. אז עכשיו ברגע שהוא אקשה, חזר למעמדו הראשון, הארי עומד מול ראש הישיבה שמייצג את השמועה. הלאה, אומרת הגמרא, אמור שמעת, אז עוטבוע בדרכמה. זאת אומרת, הוא קופץ, מי הבחוץ? ישר לדרכמה. הקושייה הזאת כנראה הייתה קושייה עצומה. לאחר מכן הוא יושב מול רבי יוחנן. אמור שמעת, אקשי, רבי יוחנן אביאתי, יתיב, אשר הביסטרקה.
שלפה לאחד ביסטרקה מתוקתי, אמור שמעת, אקשה עד שלפו לכולו ביסטרקה, עד דייטיב על הרע. תשימו לב, יש פה שני עדים. אבל לפני זה נחזור למה שאמרנו בשיעור הקודם, ישב על שבע קריות. כבר המהר"ל אומר שכדרך שהשבע שורות, אמנם היו שבע שורות בבית המדרש, אבל כשם שתנועת רב כהנה בשבע השורות הזאת איננה תנועה, איננה מחייבת להיות תנועה ריאלית, אלא תנועה נחשבת, דהיינו, כפי שהעריכו אותו לאור פועלו, כך שבע הקריות של רבי יוחנן, יושב על גפי מרומי קרת שבע החוכמות, כך תיאר אותו המהר"ל. בין אם באמת שבע החוכמות מיוצגות על ידי שבע קריות אמיתיות, בין אם לא, זה לא משנה לענייננו. כל שמועה שנאמרת, ויש עכשיו שבע שמועות, השמועה הראשונה עדיין הוא השמועה, שמועת הפתיחה שהובילה את רב כהן על השורה הראשונה, היא מתחילה כעת את הסיפור מחדש, כאשר רב כהן בשורה הראשונה יושב מול רבי יוחנן. כדרך שבפעם הקודמת, הפלפול והיכולות שרב כהנה הוכיח בבית מדרשו של ריש לקיש הובילו אותו לשורה הראשונה, כך שהשמועה הזאת המובילה, היא מושיבה אותו לשורה הראשונה, היא מקבילה למה שריש לקיש אמר, הגיע ארי מבבל. הרי עכשיו שבע השמועות של כנגד שבע הקריות הם כנגד אותם שבע שמועות שהובילו את רב כהנה מהשורה הראשונה לשורה השביעית, מובילים כעת את רבי יוחנן מהקרית העליונה עד הרצפה. הדברים זה כנגד זה. זאת אומרת, ההגמוניה של בית המדרש ארץ ישראל מול קושיותיו של הנציג הבבלי, הולכת ומתערערת. קרית אחר קרית, חוכמה אחר חוכמה, ספקות מוטלים בה. עד שספק אם החוכמה הזאת יכולה להיות החוכמה מייצגת את התורה. המסקנות שהוסקו בעקבות הלימוד הזה, יש לחזור לעיין בהם מחדש. כמו שאמרנו, משב רוח רענן, קושיות מביאות לבית המדרש. שיטה אחרת, שזה כוחה של התורה שהיא פרה ורבה, היא לא נתקעת. תורה שאין, לא יוצרת, לא פרה ורבה, היא לא תורה. זה גדרה של התורה, שהיא מצמיחה ענפים, גדלה עוד ועוד. ההנחות הקודמות חוזרות ונבדקות מחדש כל הזמן. היכולת של הביקורת העצמית של החכמים על דבריהם, שיקולים אחרים, דעות אחרות, זה חלק מחיותה של התורה. כל התורה כולה זה קושייה ותירוץ, כבר הסברנו את זה הרבה בשיעורים הקודמים. אשר על כן, רבי יוחנן מגיע לידי כך שהוא יושב על הקרקע. יושב על הקרקע, הגמרא במסכת סנהדרין, בדף י' ז', כאשר היא נותנת, מפרשת, תארים, יש כאלה היושבים, הדנים לפני חכמים, ויש כאלה, הדנים לפני חכמים, זה אלה היושבים על הקרקע ודנים לפני חכמים. ישיבתו של רבי יוחנן על הקרקע למול רב כהנה שיושב בשורה הראשונה, היא מגלמת מצב של או אחד מול אחד, דהיינו פנים מול פנים. שוב, כבר אין לו את ההיררכיה של הרב שיושב ורואה את התלמיד מהקרית העליונה, משבע הקריות, אלא עומד בעין מול עין. או שזה מגלם בסתר העניין דן היושב על הקרקע שדן לפני החכמים. עד כדי כך. זאת אומרת, פה, בנקודה הזאת, אפשר לראות את זה או כחבר מול חבר, או כתלמיד לפני רבו. בהנחה ששבע השורות לא ישבו על הקרקע, הדבר הזה הוא בוודאי כך. אם שבע השורות ישבו על הקרקע, על כל פנים זה חבר מול חבר. אם כן, מה שרבי יוחנן עושה פה, בעקבות הקושיות של רב כהנה, הוא לאט לאט יורד ממעלתו. האם הירידה ממעלתו היא רק בעיני אנשי בית המדרש, או הירידה ממעלתו כראש הישיבה היא גם בעיני עצמו? אם נקבל את עמדתו של המהר"ל שמדובר פה בדבר הנחשב הראוי שכך יעשה, אז הדבר הזה הוא ראוי גם בעיני רבי יוחנן עצמו. רבי יוחנן מבין ששבע החוכמות שהוא החזיק בהן, כביכול, המעלה היתירה של החכם, שהיא שבע החוכמות, איננה ראויה לו. ולכן הוא כביכול מסירים ממנו קרית אחר קרית בהסכמתו ובידיעתו עד דייטיב על הרע. יטיב על הרע זה בחירה שלו. אני יושב על הקרקע, אני מתחיל הכל מחדש. ישיבה על הקרקע היא תחילת צמיחתו של התלמיד.
זה גדלות של אדם. ענוותנות וגדלות של אדם. צריך להבין את זה. זה לא פשוט בכלל, כן? לא ניכנס להשוואות למה שקורה היום באקדמיה, או למה שקרה באסכולות שונות, באקדמיות שונות בעולם, מאז ומעולם. זה גדלותם של החכמים. שהתורה היא תורת אמת, וכאשר יש לך קושיה שאתה לא יודע, אתה מחטט רגליך לשמוע את התירוץ, אתה יורד על הקרקע ונעשה כתלמיד. עד כדי כך מגיעים הדברים. לגדלותו של אדם. אלא שזה לא מסתיים פה. פה אנחנו מגיעים לקטע שסיימנו בו בפעם שעברה. אומרת הגמרא, רבי יוחננה ומסריכי גביני, אמר לי, דלו לי עיניי ואיך זה? דלו לי במקחלתא דקספא חזה דפריטא סיף ותאי. סבר אחוכי כמחייך. אצלכם כתוב בי. אין בי. בנוסחים המדויקים, הדבר הזה הוא מאוד משמעותי, תכף נסביר את זה. חל שדעתי ונח נפשי. הקטע הזה הוא קטע לא פשוט. בפעם שעבר דיברנו על השאלה האם הקטע הזה הוא קטע אליגורי, לקוח מסיפור טעמים או לא לקוח מסיפור טעמים, מה המשמעות הדברים וכיוצא בזה, אני פה רוצה לחדד שתי נקודות. הנקודה הראשונה, דיברנו על זה בפעם שעברה, מסריכי גביני דרבי יוחנן. גביני עיניו, אם זה הריסים או אם זה הגבות, זה לא משנה לענייננו, על כל פנים הם מכסות את עיניו. לא שרבי יוחנן בשל זקנותו עיניו כהו ואיננו רואה, כדרך יצחק, כי זקן יצחק והיו עיניו מראות, או אחיה השילוני שקמו עיניו. לא. הוא רואה. אלא שגביני עיניו מכסות את עיניו. עכשיו, כמו שאמרנו בפעם שעבר, הדבר הזה הוא בוודאי לא תיאור ריאלי, כן? רבי יוחנן צריך לדעת שלא היה לו הדרת פנים, כך אומרת הגמרא בבבא מציעא, אז בוודאי ובוודאי אין להניח שגבות עיניו סבלו מעודף יתר של שערות וצמחו עד כדי כך שכיסו את עיניו. זה איזשהו תיאור שאומר שזקנותו של רבי יוחנן מאפילה על כוח הראייה שלו. יש לו את כוח הראייה. אבל יש משהו שמסתיר את כוח הראייה. גביני העיניים מסתירים את האפשרות של רבי יוחנן לראות. רבי יוחנן קלו בתוך איזשהו עולם שבו הוא חסום מלראות מה שקורה מבחוץ לו. והדבר הזה הוא די ברור, הרי מעולם הוא לא דיבר עם רב כהנא ישירות, הם אמרו רב כהנא מקשה, רבי יוחנן מוריד את הקרית האחת, או מורידים לו. בקיצור, רבי יוחנן הולך ויורד עד הארץ. מה עם הדו-שיח? הדו-שיח הוא כביכול, הם אומרים, רב כהנא מקשה. הם אומרים, רב כהנא מקשה. איפה אתה, רבי יוחנן, בתוך הסיפור הזה? התגובה שלך לציור הזה של אומרים ומקשה, היא ירידה במעלה. איפה אתה בתוך הסיפור? איפה אתה מעורב אישית? האם מפני שכל האמור והמקשה פוגם או מלמד אותך שכל הבית מדרש הזה שריבית וטיפחת איננו ראוי למה שחשבת? אבל למה אתה לא אומר כלום? אתה כביכול מבחוץ או חוזה את כל הדברים הללו. כל זה מפני שאנחנו יוצאים מתוך נקודת ההנחה שהגמרא לא מייחסת לרבי יוחנן את האמירה. זה לא דו-שיח בין רבי יוחנן לרב כהנא, שאז באמת זה באמת מפליא ביותר איך הוא מדבר עם מישהו שהוא לא רואה בכלל. זה מה שעולה פה. אז דולים, מרימים את אותם גבינים במזלג של כסף, ורבי יוחנן רואה את שפתיו של רב כהנא. זה לא תיאור משונה. לא רואה את רב כהנא, רואה את שפתיו של רב כהנא. מה זה? כביכול רק השפתיים ניבטו מבעד אחרי שהרים לו את השערות, הדבר הזה הוא די משונה, זה תיאור מדהים. שבעצם בא לומר איזושהי סוג של ביקורת על רבי יוחנן. אנחנו נמנעים כי מי אנחנו שנגיד ביקורת וכו וכו, אבל אחרי ככלות הכל הדברים הללו מכוונים בסיפור עצמו. רבי יוחנן לא מרים את גביניו עד שאחרים מרימים את עיניו ומראים לו במי מדובר. הוא מודע לזה שיש ערעור או יש קושי כזה של השמועות שנאמרות בבית המדרש שלו, שהם לא יכולים להמשיך ולעבור לסדר היום
עם קשיים כאלה על האופן שבו נאמרות השמועות בבית המדרש. לפני שהוא שאל? מה? לפני שהוא שאל הוא ידע. אחרי שהוא שאל. השאלות הללו עוררו אותו עד שהוא החליט שהוא חוזר למעלת האפס. צריך להתחיל הכל מחדש, לבנות את כל העניין מחדש. עוד נראה אחר כך איך זה בא לידי ביטוי. אבל הוא לא רואה מי מערער. וזה הביקורת שיש. רבי יוחנן היה נעול כל כך, עד שהראייה שלו הייתה, הוא לא ראה מעבר לאותם גביני עיניים. כדי שהוא יראה, התלמידים שלו צריכים לפקוח את עיניו, להרים. עכשיו, זה לא שיש, לא שיש חיסרון בראייתו של רבי יוחנן. יש כסות על הראייה שלו. הכסות הזאת היא זקנותו של רבי יוחנן. לכן הגמרא אומרת, כשהיא באה לתאר אותו, כתוב, רבי יוחנן ומס רכי גביני, כן? בנוסחים אחרים כתוב, היה סבא ומס רכי גביני. בנוסחים האלה לא כתוב שהיה סבא. מס רכי גביני. זאת אומרת, עמדת הזקן, למרות שהוא לא היה זקן, על כל פנים היסטורית, הוא לא, הרב היה הרבה יותר בוגר ממנו, אבל על כל פנים, עמדת הזקנה היא עמדה שמקבעת, וצריך שמישהו ירים את, יאפשר לו, יפתח לו, התלמידים, ידלו את אותם גבינים כדי שהוא יוכל לראות מה שהוא לא ראה קודם לכם. אבל כאשר הוא רואה, הוא לא רואה את רב כהנא האיש, הוא רואה את שפתיו הפרוטות. החתך שיש לו לרב כהנא בשפתיים, הבאנו את הגמרא הזאת בביצה בדף כף זין, לגבי הוא בוכרה, דפרטה סיפטה, זה מום, מום שיש לו בשפה. אצל רבי יוחנן זה לא נתפס כמום, איזה לעג שרב כהנא לועג. עכשיו פה אמרנו שצר לדייק, כתוב כמחייך, לא כתוב כמחייך, ברוב התלמוד, בכל המקומות שמופיע זה או מחייכי עלה או מחייכי בי מישהו. ככה מופיע בנוסחת דפוסים ובעוד אילו נוסחאות, אבל בכתבי היד המדויקים אין בי. כי רבי יוחנן לא רואה את הלעג הזה, לא מדמיין או לא סובר שהלעג מכוון אליו, אלא מכוון לאמור שמעת, לשמועה הארץ ישראלית בכללותה. הבבלי שעלה, הארי שעלה מבבל, לועג לשמועה הארץ ישראל. זה דבר שמבחינת רבי יוחנן אין לו, אי אפשר לסבול את זה. הוא לא כועס. הוא לא כועס. חלשה דעתי. אמנם הוא גדול בתורה, הוא ענק, אבל ללעוג לאמור שמעת בארץ ישראל, לכל המפעל של תורת ארץ ישראל שרבי יוחנן אחראי לה, ללעוג על זה מפני שהם אינם יודעים להשיב לקושיות שהוא מקשה, זה חלישות הדעת עצומה. רבי יוחנן אין לו חלישות הדעת מזה שמקשים קושיות, כמו שהתגשנו בשיעור הקודם. בשום אופן לא. עד הבא, הקושייה היא היסוד המחיה. היא המאפשרת להתקדם. אבל בגלל הקושיות ללעוג לאופן שבו לומדים, חלשה הדעת. עכשיו, פה אנחנו מגיעים לטרגדיה הגדולה של הסיפור. חוסר הקומוניקציה, חוסר האפשרות של רבי יוחנן לראות את רב כהנא האיש, אלא לראות את השפתיים הפרוטות שלו, המום הזה שבעצם משקף הלך רוח פנימי, הלך רוח של אדם שכל כולו קושייה, הוא לא יכול לשתוק. זה שפתיים פרוטות. זה אדם שהוא בתהליך דיבור מתמיד, עד כדי כך שבגלל זה גזירת שתיקה של 7 שנים, זה גזירת מוות. זה רב כהנא. זה האיש וזה שיחו. והשיח הזה מתגלם באותו מום. יש בו מימד של מום, מפני ש... זה הרי מום בבחורות, כן? רב כהנא לא יכול לעבוד במקדש עם מום כזה. אבל על כל פנים, מה שחשוב לענייננו, שהמום הזה היה זה שהביא אותו, בגלל זה רב דרש ממנו את השתיקה, לפעול כנגד המום, לתקן אותו, כי יש מקומות שהוא באמת מהווה מום. רב כהנא לא חטא במאומה במה שהוא עשה, זה שהוא נראה ככה, או זה שהלך רוחו ככה זה בסדר גמור, אלא שזה לא נתפס בידי אחרים ככה. פנימיותו של רב כהנא לא נחשפה פה, אלא הוא משפט על פי חיצוניותו. כדרך שרבי יוחנן שפט את שתיקתו של רב כהנא כארי שנעשה שואל,
הרי ובעצם יש בזה איזשהו להגנות, הרי ריש לקיש שאמר שהארי עלה מבבל, הוא לא אמר את זה על סמך מה שהוא ראה, אלא על סמך מה שהוא שמע. קושיותיו של רב כהנא ופירוקיו הררו את כל השיעורים של ריש לקיש. וכשרבי יוחנן אומר, לא, זה לא זה, זה ארי. הרי ריש לקיש ידע שהוא ארי. ריש לקיש היה בשורה הראשונה של תלמידי רבי יוחנן, ידע שיש פה מישהו שעלה על כולם. לא אמר כלום, כבוד רבו. אבל רבי יוחנן לא רואה. רבי יוחנן לא רואה, לא בוחן את הדברים מעצמו. זה הכסות שעל עיניו של רבי יוחנן. ואת הנקודה הזאת הוא צריך לתקן. התיקון בא בחלק השלישי. על כל פנים, לפום דעתי דה רבי יוחנן, יש פגיעה רבתי בבית המדרש. זה לא פגיעה בכבודו של רבי יוחנן. תשימו לב, הדיוק הזה הוא דיוק יקר. לא מחייכי בי, מחייך. ובעקבות הפגיעה הזאת, חלשה דעתי ונח נפשי דרב כהנא. עכשיו, כדרך הסיפורים, נח נפשי, יש בנוסחאות מסוימות אנשי ונח נפשי. לענייננו, כל מקום שנתנו חכמים עיניהם, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, או מיטה או חולי, או מיטה או עוני, נח נפשי. המהר"ל, בעקבות, כנראה, בעקבות מה שכתב רש"י פה, שלא סביר להניח שרב כהנא מת, שהרי אנחנו מוצאים את רב כהנא, חוזר לתחייה אחרי זה בסוגיות אחרות בתלמוד, אז צריך לתת לזה איזשהו הסבר שהוא איננו מיטה ריאלית, אלא מיטה קצת יותר מרוממת, אם כי לפי המהר"ל בסוף המיטה הרוחנית הופכת להיות גם מיטה גשמית. אנחנו נפרש את זה לצורך העניין שהוא מת. מדוע? כי כשאנחנו עושים חשבונות בבלי וירושלמי, אנחנו יודעים שרב כהנא מופיע בירושלמי לא בתור רב, אלא תמיד בתור כהנא. כהנא שאל. בבבלי הוא אמנם מופיע, אבל אם הוא עלה לארץ ישראל, הוא כבר לא... עכשיו, בירושלמי כתוב שהוא חזר לבבל. בבבלי לא כתוב. אז אנחנו צריכים לחשבן את הכל לפי השקלול הבבלי, בלי להתייחס לאינפורמציה הבאה מארץ ישראל מתוך התלמוד הירושלמי. מבחינת הבבלי, רב כהנא בנקודה הזאת סיים את חייו, כמו שתכף נראה. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לחלק השלישי, שהוא החלק המרתק, המדהים, ופה מתגלה את גדולתם של אנשים, ממש גדולה יוצאת מגדר הרגיל, אלא שהתנהגותו של רב כהנא מעוררת אילו תהיות, כפי שתכף נראה. כל מקום חלשה דעתי ונח נפשי. עכשיו, כדרך הסיפורים הטובים, משאירים הרבה לדמיון, ומה שקרוי בלשון הספרותית, השלמת הפערים לא תיעשה פה. אחרי שנח נפשי של רב כהנא, הרי כל בית המדרש, העריכו אותו, ידעו מי זה, ידעו את הארי הזה, הרי הוא נתגלה, כוחו הגדול נתגלה בזמנו של ריש לקיש. כולם ראו איזה ארי יש פה. אין תיאור של הלוויה, של ההספדים, של השיבה, כלום. מפתירים כאשתקד, למחר. אמר להו רבי יוחנן, חזיתו דדבבלי היכי עבד? למחר, כמו שאומר רש"י, יש מחר שהוא אחר זמן, כן? כי היא שאלך בנך מחר למור. אז זה לאחר זמן, בלי להיכנס לפרטים, שכל הפרטים הלא רלוונטיים למה שהמספר רצה שתקלוט, הוצאו החוצה. אם תכתבו על זה סיפור, על זה פירוש, תוסיפו השלמת פערים עם כל מיני דמיונות, הבזיות ותוספות כאלה שלא רלוונטיים לגוף הסיפור. אנחנו נתמקד רק במה שקרה פה. אז אומר להם רבי יוחנן, ראיתם הבבלי, דבבלי היכי עבד, הביטוי הבבלי זה ביטוי גנאי. רבי יוחנן היו לו תלמידים בבליים, גדולי תלמידיו של רבי יוחנן היו בבליים. רב חייא בר אבא, רב שמעון בר אבא, רב אסי או רב יאסה בירושלמי, רבי אלעזר היה תלמידו של שמואל ועלה מבבל ונהיה תלמידו של רבי יוחנן כידוע. ועוד אילו שעלו מבבל לארץ ישראל, רבי יצחק שהיה מהנחותאי, אולה שהיה מהנחותאי, כל אלה תלמידי רבי יוחנן. הם באו מבבל לארץ ישראל או היו בקשר ארץ ישראלי בבלי, הם יושבים לפני רבי יוחנן. רבי יוחנן פונה לרב חייא בר אבא ואומר לו, בבלי, אתה בא משם.
אומרת הגמרא במסכת יומא בתת ב', ריש לקיש אומר לרבי אלעזר, אתם הבבלים, אנחנו שונאים אתכם. כי לא עליתם בשעה שעזרה עלה מבבל. הכינוי בבלי הוא כינוי גנאי. לפעמים מתווסף בו הגנאי המפורש, בבלי טיפשי. לפעמים כתוב שאומר רבי יוחנן, לבבלים פה יש פירוש טוב. כן? אני מזכיר לכם את המשנה במסכת יומא, על מה שהיו הבבלים עושים לשעיר המשתלח. טול צה, טול צה. כן? הגמרא החליפה את זה באלכסנדרונים. כן, הגמרא לדומני בסמך וב, במסכת יומא. אבל כל פנים, בבלי זה לא הכינוי מרומם, האיש שבא מבבל. חזיתו בבלי, איך יעבד? אתם ראיתם את הבבלי, איך הוא עשה? אני מזכיר לכם, זה אחרי שהוא נפטר, אחרי השיבה וההספדים, אחרי שום דבר. ראיתם איך הוא התנהג? זה אדם שלא רואה חובה לעצמו, מה זאת אומרת? חל שהדעתי נח נפשי. רבי יוחנן יודע שהוא נח נפשי. כלום, שום דבר. פה לא יבזו את בית המדרש. זה אמירה של רבי יוחנן. הוא לעג, ומאחר שהוא לעג, נענש. רבי יוחנן חל שהדעתי ונח נפשי. זה לא שרבי יוחנן נעניש אותו, אלא חלישות הדעת של רבי יוחנן על כבוד התורה, מי שנוגע בכבוד התורה, אין לו זכות קיום. אלא שיש פה טעות טרגית על כבוד התורה. אומר, אמרו לי, דירחי ניהו. זה דרכו. עכשיו, המשפט דירחי ניהו רב משמעי. מה זה דרכו? דבר ראשון, ברובד הפשוט, כוונתו, זה דרכו. האדם, יש לו מום בפה. יש לו מום בשפה. מעולם לא לעג על אף אחד. דבר שני, זה דרכו, כאשר הוא אומר, ראיתם את הבבלי, איך הוא עשה, זה משפט סתום. על מה אתה מדבר? האם אתה מדבר על העובדה שהוא חייך, כאחרי שדלו את עיניך וראית, ראית שהוא חייך? הדבר הזה, הרי הם לא ראו שהוא מחייך, כי הרי הוא ישב בשורה הראשונה, כל אלה שישבו מאחור לא ראו. הרי מבחינת השומעים, ראיתם בבלי איך עשה, זה גם איך הוא בא והקשה. ראיתם איך הוא בא להרער על כל מה שאנחנו בונים פה שנים? אמרו, זה דרכו. זה דרכו, משמעות כפולה. הוא לא, אין לו, זה הצד בתורה שהוא מביא לעולם. דרכו להקשות. הוא לא מקשה מפני שהוא רוצה להוריד את האחר, הוא מקשה מפני שאורית מרתחנה בי. זה דרך התורה. ודרכו של רב כהנא, שבארץ ישראל אמנם נוהגים בבחינת מקל נועם, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין, אבל הוא מקל חובלים, הוא בא ומייצג רוח משב, רוח רענן חדש של הקושיות. לבר מזאת, זה דרכו, ככה הוא נראה. הוא מעולם לא לעג. כל הדברים הללו מתחברים מעניין אחד. א', ככה הוא נראה וככה הוא נוהג. וזה שהוא נוהג כך, זה לא מפני רמות רוחא דידי, לא מפני לעג ולא מפני כלום. הדבר הזה מכה את רבי יוחנן כרם ביום בהיר. אתם מבינים מה זה אומר? עכשיו בנקודה הזאת, רבי יוחנן היה יכול להגיד להם, אתם מי אתם? אתם לא מבינים כלום, אתם כולכם רק תלמידים. אני הרב שגידלתי דורות של תלמידים, ראיתי והבנתי, ואני החכם מכם, אומר לכם, זה האיש, זה מידות מגונות, ואז יכול לתת שיחה מוסרית איך לא לנהוג בבית המדרש. ובמקום זה, רבי יוחנן, ופה הגדלות האדירה של רבי יוחנן, מסיר את מחיצת הגבינים מעל העיניים שלו, ומבין שהוא טעה טעות טרגית, טעות נוראה, שפט אדם בבית המדרש, הפך מנהגו. עכשיו פה צריך גם לשים לב, להקשיב לדברי התלמידים, דרכי ניהו, הם לא אומרים לו, הרבינו, אחרי בקשת המחילה וכו' וכו', דומה היה לנו שזו דרכו. זה דרכו. אחרי שירדת וישבת לארץ, טעית בשיפוט שלך. זה האמירה של התלמידים. אתה עכשיו כמו, אתה כמונו, אתה יושב על הארץ. ויושב על הארץ לפני האיש, שזה דרכו. שהוא
היה צריך להיות הארי המוביל פה. כל זה כלול במשפט הקצר הזה שאין לו בתוספת גינונים, חזי מר דהד דרכי, דרכי מי הוא. אין מר, אין כלום. פנייה ישירה של תלמיד לרב היא חוצפה. לא עובד ככה. תמיד מר, אדוני. שמה יראה אדוני שזאת דרכו ולהראות לו כמה תמונות שיצטלם עם התלמידים. ככה הוא נראה. ככה הוא נוהג, ככה היה בבית מדרש הזה, ככה הוא נוהג ככה, ולהביא את כל הביוגרפיה שלו ולהראות שזה דרכו. כלום. זה דרכו. אתה טעית בשיפוט שלך. אמירה נוקבת ביותר. ופה רבי יוחנן, פה מתגלה הגדלות האמיתית שלו. תהליך התשובה של רבי יוחנן, או בניסוחם, כמו שניסחנו את זה, הסרת הגבינים מעל העיניים הרואות של רבי יוחנן, ומכאן חוזר רבי יוחנן ונולד מחדש. שבואו נראה מה קורה. על לגבי מערתה, הוא בא למערת הקבורה של רב כהנה. חזה דה ואדירה לאחנה. היינו נחש מקיף את דלת המערה, אין כניסה. צריך קוד, אתה לא יודע ללחוץ על הנחש במקומות המתאימים, הוא לא נפתח. כן, המוטיב הזה מופיע גם כן בבבא מציעא, במערה של רב אלעזר ברב שמעון, רב שמעון ועוד כמות. אומר על זה הרב חידה בפתח עיניים, בזה הלשון. אני נמצא את זה פה. מביא בשם הרב עיר וקדיש כמו הרב אברהם גלנטי, כן, מהגורים של הארי. בספר כל בוכים כתב, דהאחנה אשר במערת הצדיקים הוא היצר הרע שלהם שמתמתק ונעשה שומר להם. זה הרי די ברור, כן? האחנה הזה הוא, זה לא נחש אמיתי, אלא כשאתה מגיע למערת הקבורה אתה לא יכול להיכנס. יש פה מניעה או מצדך או מצידו של מי שנמצא במערה. כן, אם עכשיו אנחנו נתאר את זה לא ככניסה לתוך מערה, אלא מפגש בין רב כהנא האמץ לבין רבי יוחנן החי, הרי שהמפגש הזה טעון ביותר. רבי יוחנן צריך עכשיו לבקש סליחה. רבי יוחנן צריך להודות על הטעות שלו. באיזה עמדה אתה בא להודות על הטעות? אז לפי המערה גלנטי, המערה גלנטי, האחנה הזה, היצר הרע שמתמתק של רב כהנה, שרבי יוחנן מדבר עכשיו עם הצד הממותק של רב כהנה, הוא בא אליו, והוא לא נותן לו לפנות. הצד שנשאר עדיין קיים בעולם הזה, אשר עבר את המיתוק של המיטה שהיא מחפרת אבונו. אבל אם אנחנו נראה שהאחנה הזאת, זה בעצם המחסום שמונע מרבי יוחנן להיכנס למערה, במובן של היצר של רבי יוחנן, פשוט תמונה הפוכה, והאחנה הזאת יכולה לייצג את שני הדברים, גם את הצד הזה וגם את הצד הזה, כי האחנה הוא עגול, יש לו שני הצדדים בקיצור. הרי שרבי יוחנן כשהוא בא אל רב כהנה לבקש ממנו להתנצל על האירוע, יש כמה עמדות. או להחזיר את המצב למה שהיה לפני שחלשה דעתו. ואז הסיטואציה היא שרבי יוחנן אמנם כבר לא על שבע עקריות, אבל אחרי ככלות הכל הוא ראש בית המדרש, ורב כהנה הוא מהתלמידים הבכירים היושבים ראשונה במלכות. זאת האפשרות הראשונה. האפשרות השנייה שרבי יוחנן ורב כהנה יושבים זה מול זה, כשווים. אלה שתי האפשרויות שעלו בדעתו של רבי יוחנן. האפשרות השלישית, שרב כהנה הוא הארי שעלה מבבל, ורבי יוחנן יושב לפניו כתלמיד עדן לפני רבו בקרקע, זאת אפשרות שרבי יוחנן יצטרך ללמוד. זה עכשיו התהליך שרבי יוחנן עובר. ותשימו לב לגדלות המדהימה של האיש, זה לא יאומן כי יסופר. איפה אנחנו מוצאים אנשים כאלה? עם ענווה יוצאת מגדר הרגיל. והענווה נבחנת רק אצל אנשים גדולים, אנשים חכמים, אנשים בעלי כישרון, בעלי יכולת, בעלי מעמד, רק אצלם יש ענווה, אפשר להעמיד את הענווה על בוריה. אבל מי שהוא מעולם לא, כמו שאומר שלמה המלך, מי שמעולם לא הרוויח שתי פרוטות מימיו, הוא אומר הבל הבלים הכל, הבל בטח, אף פעם לא טעמת את טעם החיים, אתה ברור זה הבלים. מי שהיה לו הכל,
אז הוא יכול להגיד על הכל לבל, אבל אם על דרך זה מי שהוא נמצא במעמד עליון, הוא יכול להיות ענב. ופה תראו את מה שקורה עם רבי יוחנן. אז הוא עומד מול הקבר, ומבקש מהאחנה שיפתח לו. זאת אומרת, יש פה שיח בין רבי יוחנן לבין עצמו בכניסה שלו, איך הוא פונה אל רב כהנא המת. לא פותח. אין כניסה. אתה לא יכול להיכנס, לחזור, להחזיר את הגלגל אחורה לאיפה שזה היה, כאשר אתה הרב והוא התלמיד. חזה דבי אדירה לאחנה. אמר, אחנה, אחנה, פתחי דלת ויכנס הרב אצל התלמיד. הרב המבקר את תלמידו, לא, לא פתח. אין כניסה למערה. לא פתח, פירושו של דבר, אי אפשר ליצור חיבור. רב כהנא ורב, לא, רבי יוחנן לא יכולים להיפגש עם עמדה כזאת של רב הבא אל התלמיד. זה לא עובד. רב כהנא מעולם לא היה תלמיד של רבי יוחנן. הוא אומנם, על פי מצוותו של רב, נאלץ לנהוג כתלמיד, אבל הוא לא תלמיד. הוא לא למד מרבי יוחנן כלום בשלב זה, אלא עד רבה. אם יש מישהו שלמד, זה רבי יוחנן. ולכן תלמיד הוא לא. אין פתיחה, לא פתח, אין חיבור ביניהם. המצב נשאר עדיין טעון. רבי יוחנן חייב לתקן את טעותו, ואם אין לו מגע, אם מישהו צריך לתקן את טעותו, אין פתיחה. לא עשה כלום. ייכנס חבר אצל חבר, לא פתח. ייכנס תלמיד אצל הרב. זה שרבי יוחנן אומר, אני תלמיד ונכנס אצל הרב, פירושו של דבר שרבי יוחנן הפנים את העובדה שרב כהנא הוא הרב. עכשיו פה אתה שואל את השאלה הבאה. רב הוא זה שמורה לתלמידיו, הוא זה שעונה על שאלותיהם. זה שמקשה הוא רב? מה הרב בזה? התלמיד צריך להקשות, הרב צריך לתרץ. אם הרב יקשה והתלמיד יתרץ, אז באמת הדבר הזה די מפליא, כן? ואם הרב יקשה והתלמיד לא ידע, אז לכל היותר ילמד התלמיד להקשות, אבל עולם מלא קושיות, בלי תירוצים, לא יכולים להתקדם. מה עשה הרב כהנא בבית המדרש הזה? על כל שמוע שהם אמרו, הוא יקשה. למה הוא לא תרץ? למה לא? כאשר הוא היה עם ריש לקיש, והערנו את זה בפעם הקודמת, הוא אומר, זה הקושייה וזה התירוץ. פה רק זה הקושייה. כדי לתרץ, אתה צריך לקבל רשות. מישהו שאל אותך. אתה בא בתור תלמיד לבית המדרש. אתה יכול להקשות. עכשיו, כשרב כהנא מקשה, האם הוא מקשה כמו קושיות רב קיבאיגר, או ספר קבא דקשייתא, או ספר קושיות עצומות, או יש עוד ספרים שהם אוסף של קושיות נפלאות, שהם קושיות מתוך המערכת על העקביות של המערכת, אבל הן נשארות בתימה, או הוא מקשם כדי שהוא, כדי להיות פתיחתא לתורה החדשה שהוא רוצה להביא. תורת בבל כפי שהיא נלמדה כאשר עולה לארץ ישראל, עולה קומה. הקושייה פותחת פתח כדי להסיר את ההבנות הראשונות ולקבל הבנות עליונות. אם אתה לא מקבל את הקושיות, אתה לא יכול להתקדם. אבל אתה, כדי להציע את ההבנה שלך, אתה צריך לקבל את הרשות של בית המדרש. אחרי שרב כהנא עמד מחוייך, או לפי טענת רבי יוחנן, לפי דעת רבי יוחנן, עמד כפי שעמד, היה רבי יוחנן צריך להזמין אותו, להגיד לו, טוב רבנו, אולי תורה לנו את הדרך, נלך בה ואת המעשה אשר נעשה. ואז הוא היה פותח ב... צורת תורה אחרת, תורת בבל, ברמתה יותר עליונה. זה לא ניתן לו. ואת זה הבין רבי יוחנן. בהתחלה רבי יוחנן סבר שזה רק תלמיד, חבר. הוא לא פתח. עד שקלט רבי יוחנן שרב כהנא כשעולה לארץ ישראל, הוא לא עולה כדי לערער, הוא עולה כדי לבנות. ולכן אומר תלמיד אצל הרב, זה גדלות שאי אפשר לתאר, מפני שרק מנהיגים גדולים באמת, בשיא הקריירה שלהם יודעים לוותר על הקריירה. יש דמות אוטופית בפילוסופיה היוונית, לא בפילוסופיה, בסיפורת היוונית בשם סולון, שהיה אדם כזה, אוטופית, כי ספק מאוד גדול אם היה אדם כזה, אי פעם יצרו את הדמות הזאת, אבל אצל חכמי ישראל היו גם היו. מפני שאדם שהוא ענב באמת, ורק מי שחכם ענב, כי הרי מה שעשתה החוכמה התרה לראשה, עשתה ענבה, עקב לסולייתה,
רק אדם כזה יכול לוותר על רום מעלתו בקרית השביעית בשביל תלמיד צעיר שמגיע מארץ ישראל ומורה שהוא רבן של כל בני הגולה או כל בני ארץ ישראל. אז זה מה שקורה עכשיו. טוב, ייכנס תלמיד אצל הרב נכנס, רב כהנא מת. ביי רחמי עלי ואחיה ואוקמה. בקש עליו רחמים, החייה אותו והעמידו. עכשיו פה יש בעיות בנוסח שנמצא לפניכם, אז אנחנו נראה את הנוסח המתוקן, פירנצה, ועוד מינכן 95 וכו' וכו'. תסתכלו בפרויקט של פרידמן, אתם יכולים להגיע לזה. טוב, מה זה אומר? מה זה, תחיית המתים? מפתח תחיית המתים ניתן לו? עכשיו אני רוצה שתשימו לב, הסיטואציה היא בתוך מערת קבורה. רבי יוחנן הולך לקבור את הזקנה ואת חוסר הראייה שלו כדי להיוולד מחדש. רב כהנא שאותו קבע רבי יוחנן בהיותו מישהו שבעיניו לעג על בית המדרש אמור לצאת מחדש ממערת הקבורה. תחיית המתים מכניסים למערת קבורה כדי שבפתחית קברותיכם עמי, אז נתתי בכם רוח וחייתם, כמו שאומר הנביא. אם כן, יציאה ממערת הקבורה זה סוג של תחייה. לרבי יוחנן תהיה פה תחייה מחודשת, הוא רואה, חזה. אין לו בעיה, כן? חזה דעה ואדיר האחנה, הוא רואה. כי הוא הסיר את אותה מחיצה, כאשר הוא משלים עם רב כהנא, נולד מחדש, בהשקפה אחרת כפי שתכף תראו. מה עם עמדתו של רב כהנא? הוא נמצא גם כן במערת קבורה. הוא, עם כל הביוגרפיה הבבלית שלו, כאשר עלה לארץ ישראל, הגיע לעברי, למקום שבו גרם חולשת דעת לרבי יוחנן, על עירור כל מה שקורה בבית המדרש. גם הוא צריך לשנות את האופן ההתנהלות לכאורה. ושניהם יצאו מאותה מערת קבורה. אבל, אומר רבי יוחנן את ההתנצלות, אמר, יבי אדירנה דדירכי דמר, אחי לא אבי חלשה דעתי. טעיתי. אילו הייתי יודע, לא היה חלישות הדעת. השתניתי מר לבין מדרש, תקשיבו, הוא משתמש במונח מר פעמיים, אתה האדון. רב לא קורא לתלמיד שלו מר, תלמיד קורא לרב מר. אמר לאימצית למבאי רחמדתו לא שכיב נאזינה בעדך. השת, אויל וחליף שעתה מן דחליף חליף. המשפט קשה מאוד, אומר, אומר לו ככה, אם אתה יכול לבקש עליי רחמים שאני שוב לא אמות, אני בא איתך. אם לא, עברה השעה. מה שהיה, היה. מה המשמעות? יש מישהו שיכול לבקש רחמים זה שהוא לא יעבור? מה הוא משיח צדקנו שיחיה מתים לפי שיטות מסוימות? או לא משיח צדקנו, גם הוא לא יחיה מתים. אומר הרמב״ם בהלכות מלאכים, המשיח לא מחיה מתים. אז רבי יוחנן מחיה מתים? מפתח תחיית המתים לא ניתנה לו. עכשיו הוא מחיה אותו בתוך המערה, זאת אומרת הוא לא, הוא מת חי עכשיו. אבל עדיין יש בו צד מת, כי הוא לא יצא מהמערה. אומר לו, אתה יכול חיות מתים? לא. אם אתה מבטיח לי, אני בא איתך. אני מתחיל חיים חדשים. אני את החיים שלי הקודמים סיימתי. אם אתה יכול להבטיח לי חיים חדשים, טוב. אם לא, לא. כי הרי מבחינת רב כהנא, זה רק שיחזרו ויכירו את אותו רב כהנא. אין פה חידוש. והוא את תפקידו עשה. כמו שאומרת הגמור על רבי בון ברכיאק, על רבי זירה יפתורי עלי, אומר, מה שהוא עשה ב-28 שנה לא משיג תלמיד ותיק ו-100 שנה, ככה בירושלמי מסרת ברכות, בפרק שני. אותו דבר רב כהנא אמר, אני את כל מה שהיה לי להביא הבאתי. לא רציתם, אני לא יכול לחזור לאותה נקודה, אני לא יכול להמשיך ממנה. אם אתה יכול להבטיח לי חיי על מוות אני בא, דבר שאי אפשר, רשת, כיוון שחליף השעה, חליף, מן דחליף חליף, אני לא יכול לחזור לאיפה שהיית. למה אם זה רמות רוחה? לא. רב כהנא מבין שהטעות הגדולה שהוא עשה בדברי רב היא איננה בת חזור. העמדה של רב כהנא היא עמדה שהוא לא רוצה לחיות בה. היא עמדה של אנשים טעו בו ואחרי זה חוזרים ומתקנים, אומר זה לא אני, אני רוצה חיים אותנטיים. טעיתי שלא שמעתי לרב, אין לי עכשיו יותר חיים.
אומרת הגמרא, השתא הועיל וחליף שעתא מאן דחליף חליף. שיילה, אומרת הגמרא, בזה אנחנו מסיימים את הסיפור המרתק הזה, שיילה כל ספקא דהוה ופשטינא נעלי. כל הספקות שהיו לרבי יוחנן הוא שאל. מאיפה הגיעו לו הספקות? למה לא בירר אותם בבית המדרש? אתם יודעים למה? כי בעקבות קושיותיו של רב כהנא נתעוררו ספקות גדולות לרבי יוחנן. רבי יוחנן שואל את כל החקירות שנולדו לו, כל המחשבות שהיו לו בעקבות החידושים של רב כהנא. כל הבעיות שהיו הוא שאל. ופשט לו אותם כתלמיד היושב לפני רבו. זה תפקיד הרב לפשוט את ספקותיו של התלמיד. אומרת הגמרא, והיינו דאמר רבי יוחנן, דלחון אמרי דילהוני, כן, הבעיה, המשפט הזה הוא משפט לא פשוט, אבל בגדול, יש פה מחלוקת רש"י, תוספות, תכף פרש אותו, לגופו של עניין, דילחון אמרי, זה שלכם הוא זה שאומר. זאת אומרת, בניסוחים אחרים, רוחו של רב כהנא נתעברה ברבי יוחנן, ומכאן רבי יוחנן יוצא מן המערה אדם אחר, הוא לא יוצא האדם שהוא נכנס, רב עם גבינים שמכסים את עיניו, אלא הוא יוצא אדם עם ראייה מחודשת, ראיית תורת בבל ועליונותה על תורת ארץ ישראל. הוא יוצא כמי שעכשיו בא להביא את הבשורה של התורה המחודשת הזאת בבית המדרש ארץ ישראל. דילחון אמרי, שלכם אומר, ודילהוני, וזה, זה שלכם שאמר הוא של תורת בבל. ופה המיזוג היוצא מן הכלל של תורת בבל בתורת ארץ ישראל, יוצא מפיו של רבי יוחנן, התלמיד שחזר להיות הרב, אחרי שהוא היה הרב. זה גדלותו של האיש. ורב כהנא שסיים את תפקידו, בעצם ממשיך לחיות בדברי רבי יוחנן. כן, עושים נפשות לצדיקים, דבריהם הם זיכרונם.